ערן, מה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים אנרכיסט שמתקיף את חיילי צה"ל ואת המתיישבים ביהודה ושומרון, ומטריד אותם למעשה פעם אחר פעם, במסגרת הכוונה של אם תרצו להגן על החיילים באשר הם נמצאים מול ההתקפות האלה של פעילי השמאל הקיצוני. יש פרויקט מצלמים את הצלמים, ואיש של אם תרצו מסתובב בשטח ומצלם את הפעילות של אותו אנרכיסט. יופי, עכשיו מה עושים עם הצילום הזה חוץ מלהביא אלינו? מה קורה עם זה? אני אגיד לך. מה שקורה זה שבתמונות האלה אנחנו רואים את אותו פעיל בעצם קורא לכוחות הביטחון בטענת הקוזק הנגזל, בטענת הגוואלד, שפוגעים למעשה לכאורה בפלסטינאים או בעדר שלהם. לא היה ולא נברא. אתה רואה במצלמה, אין שום שחר למה שהוא אומר. והוא מטריד את החיילים, שזה האחים שלנו והילדים שלנו, שבמקום להתאמן או במקום להיות במקומות אחרים, לרכז את הכוחות שלהם במקומות שהוא בוחר, ופשוט מטריד אותם על כלום, על שום דבר, וזה מה שרואים בתמונות האלה. למעשה זה הפרעה. הפרעה לחייל במילוי תפקיד. תגיד, איך הצבא מגיב לתופעות האלה, להתנהגויות האלה בשטח, להטרדות האלה? הצבא מגיע, ואתה רואה גם בתמונות, איך הג'יפ עם החיילים מגיע, בודק. היו פה טענות כאילו כלבים של המתיישבים תוקפים את העדר של הפלסטינים. בתלונה הזאת? שום דבר, שום דבר. אני עורך הדין של אם תרצו, ואני אסביר לכם שזה לא קורה רק בגזרה הזאת של אותו אנרכיסט, זה רק דוגמה מייצגת. אנחנו רואים את אותו דבר גם בפעילות של נשות מחסום ווטש, שבאות מרגלות אחרי החיילים. אני יכול לתת לכם פה ציטוטים מאתר האינטרנט של ארגון. מה קורה שם בפועל? מה הנזק שגורם הארגון הזה? הייתי אומר, צריך רק להיכנס לתוך אתר האינטרנט של אותו ארגון. מה רואים שם? נשות ווטש. ורואים פה פשוט כמו יומן פעילות בצבא, למי שמכיר, בחמ"לים, שימו לב. במחסום הזה והזה לא היו אנשי משטרה, במקום הזה והזה ניצב ג'יפ. איפה? באתר של מחסום ווטש? כן, בעמדה הזאת שלושה חיילים, בכביש הזה. זה נראה ונשמע כמו מפעל ריגול לכל דבר ועניין, הם מנהלים מעקב אחרי התנועות של החיילים שלנו. כי מישהו מממן את זה בכסף אירופאי, וזה נראה כאילו הצבא מסתכל על זה מהצד ולא מצטרף. אין מצב, הצבא בטוח אוכף נגד זה. לא, לא נראה לי. אז התשובה היא שלא, גם כאן, אם תרצו, בין אחרים, פנו. והתשובה של פרקליטות המדינה בהקשר הזה זה שהם לא חושבים שהדבר הזה עולה כדי ריגול, ובעצם ממשיכים לא להגן על החיילים שלהם לצערנו. אנחנו פנינו במקרה הזה ליועץ המשפטי לממשלה, שהוא פנה להתייחסות של גורמי הצבא, ולפי ההתייחסות שלו הוא ניסח את התגובה אלינו, והתגובה הזאת היא למעשה מפקירה את חיילי צה"ל להמשך ניסיונות הריגול. הוא אומר שהעבירות האלה שאנחנו, לא רק שהוכחנו אותן, זה הרי הודעת בעל דין, הם בעצמם כותבים את זה, הם לא מספיק מסכנות את החיילים כדי שהם יפעלו.